היום אנחנו נשוחח, בעזרת השם, בסייעתא דשמיא, על אחד הנושאים הכאובים ביותר והמורכבים ביותר שיש לנו בחיי היום-יום, בין אדם פרטי שחי לבד, או בין זוג שחיים ביחד, או בין משפחה עם ילדים, עובד ומעביד, מורים, עבודת צוות. הנושא הזה של שליטה בכעסים. אתה נולדת עם נטייה לכעס, אבל לא נולדת כעסן. אתה בחרת להיות כעסן. יש הבדל בין אדם שנולד עם נטייה לכעס, לאדם שנולד כעסן. דווקא בגלל שנולדת עם נטייה לכעס, זה האתגר שלך בחיים. עם האתגר הזה אתה עובד כאן בעולם הזה. יש אדם שאצלו הקינה גדולה יותר, יש אדם שאצלו הכעס גדול יותר, יש אדם שאצלו רדיפת הכבוד היא גבוהה יותר, כל אחד והרגישות שלו. והתפקיד של האדם להתגבר על אותו רגישות, לעבוד עם זה. אנחנו ננסה להבין איך עובדים עם זה. ערב טוב לכולם, והיום אנחנו נשוחח, בעזרת השם, בסייעתא דשמיא, על אחד הנושאים הכאובים ביותר והמורכבים ביותר שיש לנו בחיי היום-יום, בין אדם פרטי שחי לבד, או בין זוג שחיים ביחד, או בין משפחה עם ילדים, עובד ומעביד, מורים, עבודת צוות, הנושא הזה של שליטה בכעסים. וזהו אחד מהנושאים היותר קשים, היותר מורכבים, ננסה ללמוד היום בשיעור. א', איך ניתן לרסן כעסים? ב', איך ניתן להגיע למצב יותר טוב? לא שנצטרך לרסן כעסים, אלא שבכלל לא נכעס. כלומר, אנחנו מגיעים כאן, יש כאן שני שלבים. שלב ראשוני, כיצד ניתן לרסן כעסים? והשלב השני, היותר עמוק, איך בכלל לא נכעס. ננסה ללמוד מה היהדות מלמדת אותנו בכוחות הנפש של האדם, למרות כל הקשיים, למרות שיש לנו הרבה דברים מרגיזים בחיים, ננסה להבין מה קורה לנו כשאנחנו כועסים. מה קורה לנו בכלל? ביחסים בינינו לבין עצמנו ובינינו לבין זולתנו. אני אתחיל בסיפור. אני באתי לנחם אבלים לפני כמה שנים. ישבו שם המשפחה שבעה על יהודי גדול, קראו לה הרב פרנקל. הוא היה יהודי ניצול שואה, שהשקיע מכספו, מעונו ומכוחו, בשביל להוציא ספרים של ספרי הרמב״ם, נקיים מכל שיבוש ומכל טעות. זו הייתה המטרה שלו. הוא הקים מכון מיוחד, ששם ישבו גדולי התלמידי חכמים, ומפענחי כתבי יד מומחים גדולים מאוד, כדי להוציא ספר רמב״ם נקי מכל שיבוש וטעות. יום אחד, התברר לו, שיש בקהיר, מי שיודע, יש כמה מוזיאונים בקהיר, ויש גם באנגליה, ויש בוותיקן, מקומות שידועים שיש שם ספרים עתיקים מאוד, ששם זה ממש מקור לכל מיני ספרים ולכל מיני מקורות של כתבי יד, כי זה דברים אותנטיים, עתיקים ויחידים וייחודיים. התברר לו שיש שם עותק של כרך שנכתב בתקופתו של הרמב״ם, בחייו. כלומר שכנראה או על ידו או על ידי מישהו שהוא יכתיב לו, שהכרך הזה זה עותק יחיד ומיוחד במינו. והרב פרנקל עשה את כל מה שהוא יכול כדי להביא את הספר הזה, ספר הרמב״ם הזה, מקהיר לארץ ישראל. הוא עבד קשה, הוא שילם און עתק, אני לא זוכר את הסכום, אבל מדובר בסכום אסטרונומי, כדי להביא את הספר הזה. הוא השקיע קשרים ומאמצים כדי להצליח להוציא את הספר הזה ממוזיאון במצרים ולהביא את זה לישראל, ואז יביא אור גדול למכון. כי אם יש את הספר הזה, זה אב טיפוס להרבה מאוד דברים. והנה הספר לאחר עבודה של 3 שנים הגיע. וכשהספר הזה מגיע לארץ ישראל, ההתרגשות במכון, ההתרגשות את התלמידי חכמים שעוסקים בזה הייתה התרגשות אדירה. ספר בין כמה מאות שנים, מאות שנים. ספר עתיק ומיוחד עותק יחיד. ואז מביא את הספר למכון. יושב הרב פרנקל מצד אחד, ומולו יושב העורך, מי שבפועל עושה את העבודה. אותו בן אדם שהוא מומחה מאוד מפורסם בכתבי יד, כנראה כבר רוב התרגשות לא ישן כל הלילה. וכדי לשמור על ערנות, הוא הכין לעצמו ספר לקפה, חלב עם קפה, והניח את זה ליד אותו ספר. ואז בחוסר זהירות, ממש בשגגה,
אבל כוס הקפה, על תחולתה, נשפכה על הספר, שהספר פתוח. עכשיו, מי שמבין מכתבי יד עתיקים, מדובר בספר עם דפים עבים. דפים דקים הם יותר חזקים, אבל דפים עבים הם דפים מאוד חדשים. ואז מה שקרה, לא רק התנפח, אלא זה פשוט נהפך להיות עיסה דביקה. ועמל והשקעה עוד לפני שהספיקו להוציא מזה אפילו תועלת אחת, הכל נהרס. וזה עותק יחיד במינו, יחיד. גם אם תשלם מיליון דולר, לא תוכל לשחזר את זה. בואו נחשוב לעצמנו ונעצור מה אנחנו היינו עושים. הרי זה היה אפשר למנוע את זה. הרי אתה רואה שזה ספר עתיק, למה הכנסת קפה? ולמה עם חלב? ולמה עם סוכר? ולמה לא הסתכלת? ואיזה כאב? ואיזה נזק? שימו לב למה שמספר לכם. את הסיפור הזה שמעתי מהבן אדם שהפיל את הכוס. הוא אומר, הרב פרנקל לא אמר שום דבר. קם מהחדר, וחזר אחרי שתי דקות עם ספל קפה. נשפך לך הקפה, הכנתי לך קפה. מאז עד יום מותו הוא לא דיבר איתי פעם אחת על זה. הוא אמר לי, כנראה משמיים נגזר שלא נוציא מזה את התועלת. אני סולח לך, אני מבין שזה קרה, לא קרה שום דבר. אני שואל את עצמי שאלה אחת. הרב פרנקל היה אדם שחי בתקופתנו. הוא לא מלך משמיים. איך הוא הצליח להגיע לרמה כזאת של שליטה, כשעמל והשקעה שהוא השקיע, הכל ירד לטמיון? אני שואל את עצמי, איך זה? לא היה לי תשובה לזה. אבל שבועיים אחר כך, אני כתבתי מאמר שהיה צריך לפרסם אותו באחד הספרים, ביקשו ממני לכתוב איזה מאמר מסוים, שעבדתי עליו מאוד קשה. 10 עמודי פוליו, דו צדדי, זה למעשה 20 עמודים. 20 עמודים, 10 דפים, כתב יד צפוף, ככה אני רגיל לכתוב. שהייתי בכל מיני בתי כנסיות, רשמתי שם כל מיני מקורות. זו עבודה מאוד קשה, כי אין לי את כל הספרים שרציתי. ועבדתי הרבה, הרבה, הרבה שעות כדי לסגנן את זה, ולכתוב את זה בצורה שתהיה ברורה ובהירה, ואנשים יכולים ליהנות מזה. כתבתי את הכל, ולקחתי את אותם דפים, שמתי את זה בניילון מסותר, על השולחן שלי בסלון. מתוך מטרה שעוד כמה שעות אני אקח את זה, ואני אביא את זה למזכירה שלי, שתעלה את זה על המחשב. מה שקרה בשעות האלה, כשהבת שלי שתהיה בריאה, ביתי הגדולה, אז הייתה קטנה אומנם, ואשתי היקרה, קנתה לה קודם, יום קודם, צבעי גואש עם כל גווני הקשת. לא רק זה, קנה לה גם, יש כזה, איזה מין צבע שנקרא נצנצי, משהו קצת בולט מעל זה. והיא רואה את המאמר של אבא, והיא יודעת שאני כתבתי את זה, אבל היא הייתה בגן חובה. היא אומרת, אבא כותב מאמרים בלי פרחים, בלי ציורים, בלי אטרקציות. זה משעמם. אני למדתי איך כותבים, אמא גם קנתה לי צבעים. בוא נשמח את אבא. הלכה, לקחה את הדפים האלה, וציירה שם עם צבעי גואש, כך שבאומנות מיוחדת שלא אפשר לקרוא שורה אחת. וכדי לגמור את הסיום, היא עשתה לזה גם נצנצים מכל הכיוונים, והיא מחכה שאבא יגיע הביתה. ואני מגיע במהירות, כי מחר צריכים להדפיס את זה. ואני אמרתי למזכירה, תראה, אני רץ הביתה, לוקח את זה, אם יש לך זמן, תוכלי לעלות את זה למחשב, יש לך כמה שעות, הכל יהיה בסדר. אני פותח את הדלת, הילדה שעומדת לי עם עיניים, תמיעות של ילדה, אבא, תראה מה הכנתי לך. אני מסתכל. אני לא מאמין פשוט. אני אומר לכם, עכשיו אני מתחיל להתרגש, אני נזכר בזה. אני אומר לעצמי, אני עובר עוד דף. אמרתי, אולי רחמה לי בצד השני, שום דבר. 20 עמודים, אפשר לקרוא שם שורה אחת. מה עושים? זה עבודה, אני יודע, אני מסתכל על זה ואני חושב שאני לא יודע מה לעשות. והילדה מחכה, והיא רואה שאבא לא, אבא לא, לא מחבק אותה, לא מנשק אותה. מה זה? ואני מדבר על איזה חיבוקים ואיזה נשיקות. עמל ויזע והשקעה, איך אני משחזר את זה? היה לי נס שהסיפור הזה קרה שבועיים אחרי שהייתי שם בניחום אבלים. ואז אמרתי רק רגע. הרי להתעצבן על הילדה, היא לא מבינה מה שהיא עשתה. אני אמרתי לעצמי דבר אחד, דודי, זה שלפני שבועיים היית בניחום אבלים, ושמעת את הסיפור הזה על הרב פרנקל, לא סתם שמעת את זה. כנראה שיש כאן מסר שאמור לחלחל לך. בוא נחשוב לעצמנו. עם כל הכבוד לכתבים שלך, זה עוד לא כתבי הרמב״ם, כן? וזה גם לא עתיק, ואפשר לשחזר את זה מחדש.
אלא זה עבודה קשה. איך עובדים על הכעס עכשיו? זה מתסכל, זה מרגיז. בזכות הבת שלי נכנסתי לחדר, והכנתי הרצאה על עבודה על הכעס. כלומר שמאז יצא מתוק. ועד היום אני אומר שההרצאה הזאת מקדיש את זה לזכותה. כי בזכותה באמת יצא מזה חומר שברוך השם יכול לעזור לנו ויעזור לנו הנושא הזה של שליטה בכעסים. הנקודה הזאת של שליטה בכעסים, חז"ל אומרים לנו כך, האדם ניכר בכוסו, כיסו וכעסו. כולם מכירים את המשפט הזה כי זה חרוזים. אבל יש כאן גם משהו עמוק מאוד ואמיתי מאוד, כמו בכל מאמרי חז"ל. חז"ל מלמדים אותנו שהאדם ניכר לא כשטוב לו וכשקל לו, אלא דווקא בנקודות הרגישות. כסף זה נקודה רגישה. כיסו זה כסף. כעסו זה כעס. וכוסו, כוסו זה לא כוסתי, זה כוס יין. כמו שאומרים חז"ל, נכנס יין, יצא סוד. יין בגימטריה זה 70, וסוד בגימטריה זה 70. האדם נמדד, נכנס יין, יצא סוד. כי כשיש כלל בפיזיקה, כשמפלס האלכוהול עולה, מפלס הבושה יורד. ולכן יש בני אדם שעד שהם עוד לא שותים, עוד לא מכירים אותם. ברגע שהם שותים, מגלים אישיות אחרת. אותו דבר אנחנו יודעים גם בקשר של כסף. איך אומרים את זה בשכונה שלנו? חברים עד הכסף. מה קורה בכסף? אנחנו נמרים. אנחנו כבר לא חברים. יש משפחות שהתפצלו, הסתכסכו על מאבקי ירושה. חברים טובים, כסף סכסך ביניהם. כסף זה עמדה של כוח. למה לכסף קוראים כסף? כי אדם נחשף לזה. בתקופת חז"ל קראו לזה זוזים. זוז ממני. אבל עכשיו זה כיסופים. אדם רוצה את זה יותר. לכן זה נקודה רגישה מאוד. ואותו דבר גם כעסו. למה דווקא בזה האדם נמדד? כי מה זה נקרא אדם? האדם שבאדם זה בוא נראה אותך כשאתה מגיע לנקודות הרגישות. לא חוכמה להיות נחמד כשקל לי. אנחנו צריכים לבדוק אותך במבחנים, במבחנה הזאת של נקודות הרגישות. רבי יונתן אייבשיץ, בוויכוח שאל עם פילוסוף, האם ניתן לשנות בעלי חיים או לאלף אותם, אז רבי יונתן אייבשיץ טען שלא ניתן לשנות בעלי חיים. מקסימום ניתן לאלף אותם. והוא טען שניתן לשנות בעל חי לגמרי. הסיפור מפורסם וידוע, לא ניכנס לכל פרטי הסיפור, אבל הוא אמר לאותו פילוסוף, תן לי חצי שנה ואני הופך לך חתול למלצר מנומס. אמרו לו, בבקשה, בוא נראה אותך. הגיע היום והגיע הרגע. ואז הם הגיעו לאולם, אנשים מחכים לראות מה הולך להיות עכשיו. מגיע אותו פילוסוף, מגיע רבי יונתן אייבשיץ. לחדר נכנס חתול מעונב, עם וסט, עם גרביונים, מחוייך, חתיך, דוגמן, הולך צועד על רגליו האחוריות, וכשעל ידיו הקדמיות, ביד אחת, מגש עם כוסות יין, וביד השנייה, באקורבטיקה מיוחדת, הוא פשוט מגיש כוסות יין לאדם, אדם, אדם. בחיוך. וזה משהו מדהים, והוא לא מדלג על אף בן אדם. איפה יש לך כזה דבר? משהו מדהים. חשבו לראות, הרב אייבשיץ הפסיד. רבי יונתן אייבשיץ היה רגוע מאוד. ואז שהוא מתקרב לעברו, מוציא מהכיס, רבי יונתן אייבשיץ, קופסה קטנה. פותח את הקופסה. ומהקופסה מזנק עכברון קטן. ואיך שהחתול ראה את העכברון, הוא תפס את המגש עם מכוסות היין, העיף את זה על הרצפה ועל האנשים, וזינק לכיוון העכברון. אבל העכבר לא פראייר. הוא ברח מיד. והחתול רודף אחריו, הוא רודף אחריו, החתול עם הפפיון, ועם הווסט, ועם העניבה, ועם הגרביונים, הוא רודף אחריו. ואז כולם למדו שחתול נשאר חתול. עד כאן הסיפור. כשאני ראיתי את הסיפור הזה, עלה בדעתי את הנמשל. אתם יודעים מה הנמשל של הסיפור הזה? כל אחד והעכבר שלו. יש חבר'ה, יש אנשים שמה זה נחמדים, מה זה מתוקים, עד שאתה שולף לו את העכבר שלו. עד שאתה מוציא לו איזה נקודה רגישה, עד שאתה מזכיר לו את המוצא שלו, או איזה עבר שהיה לו, או איזה קטע מסוים רגיש, לחצת לו על הבלט, עם החליפה ועם העניבה, הבן אדם מצטייר בעינינו. אנחנו רואים בן אדם חדש, איזה שפה, איזה לקסיקון, איזה דיבורים, איזה התנהגויות, פתאום בן אדם חדש. לכן שם אתה נמדד. אתה רוצה לדעת מי אתה? תדע לך, האדם נמדד בנקודות הרגישות, בכעסו. שם אתה נמדד. כי מה ההבדל ביני לבין בעלי חיים? בספרד יש ספורט אכזרי ונורא, שיש שם שור,
שאתה שם לו איזה מין מטלית אדומה, מזיזים לו את זה מול העיניים, ומה קורה לו? הוא מתחיל להשתולל. אני לא מצפה שהוא לא ישתולל. אם שור לא משתולל, אתם יודעים מה קורה לו? זה מכיוון שהוא עיוור, או שנתפסו לו השרירים. כי שור נורמלי משתולל, אבל אתה בן אדם. ממך אפשר לצפות להגיע למקום יותר גדול. אתה יכול לשלוט, אתה יכול לרסן. והשאלה היא, האם אתה בן אדם או לא. האם יש לך מערכת הריסון? לא, אין דבר כזה שאדם אומר, אני לא יכול לשלוט. אתה יכול לשלוט. אמרתי את זה פעם לגבר. היה לי פעם שיחה מאוד מרתקת עם איזה גבר. אשתו באה אליי, היא אומרת לי שהיא חיה עם בעלה כבר 10 שנים. בסדר. אני מבין שזה כבר בעיה לבד. אבל היא אומרת לי, אבל היא מספרת לי שזאת לא הבעיה. אלא הבעיה היא זה התקפות העצבים שלו. לא בישראל, בישראל אין גברים כמעט עצבנים. ואין גם נשים עצבניות, אני מדבר בניגריה. אז היא אומרת, יש לה בעיה מאוד קשה, שלבעלה יש התקפות עצבים, וקשה לחיות איתו. מה עושים? קראתי לבעלה, אמרתי לבעלה, תגיד לי, מה עושים? אשתך סובלת. אשתך סובלת. מה אתה עושה עם זה? אז מה הוא ענה לי תשובה קלאסית? נכון, זה בגלל אשתי. אז מה חשבתי שהוא יגיד לי? אשתי מעצבנת אותי, ולכן אני מתעצבן. לא. הוא אמר לי, תראה איזה דבר מדהים זה. אתה יודע מה? טוב שהגעת, טוב שנכנסת לסיפור הזה. תראה, כבוד הרב, זה הגובה שלי. מקבלת את זה? מקבלת. זה צבע העיניים שלי, מקבלת? כן. זה צבע הזקן שלי, זה צבע השיער שלי, מקובל עליך, נכון? למה היא לא מקבלת את זה שהתחתנה עם בן אדם עצבני? די, גלתי את זה. התחתנת עם בן אדם עצבני, נכון, אני עצבני. זהו, די, צי מזה. צריך לשגע אותי. 10 שנים שגעת אותי, תירגע, תפסיק להתעצבן. זה אני. אמרתי לו, לא ולא אדוני. הכי קל להגיד, זה אני, והכל יהיה בסדר. הכי קל להגיד את זה. אבל צריך לדעת דבר אחד. לא נולדת עצבני. אלא גם עם המזל שלך. אני מדבר על, יש אופי שמזל, שנגזר גם מהמזלות. אז הנה נגיד את המזל מאדים. או מזל מסוים שיש לו השפעה על הטמפרמנט, על הרגישות שבתוכך. אתה נולדת עם נטייה לכעס. אבל לא נולדת כעסן. אתה בחרת להיות כעסן. יש הבדל בין אדם שנולד עם נטייה לכעס, לאדם שנולד כעסן. אין אדם שנולד כעסן. יש אדם שהוא רגיש יותר, יש אדם שהטמפרמנט שלו גבוה יותר, אימפולסיבי, יש דבר כזה, אבל לא נולד את הכעסן. יש מקרים נפשיים, עליהם אני לא מדבר, מחלות נפש. אבל אל תחשוב שאתה חולה נפש. אתה אדם בריא שיש לך נטייה לכעס ולא עידנת את זה אף פעם. אתה צריך לעשות תהליך שנקרא סובלימציה. תהליך של עידון של אותה תכונה, אותה נטייה לכעס. אם אתה תרצה, אתה תוכל. הכל תלוי בך. ולכן אנחנו לא מקבלים את התפיסה הזאת, אני עצבני, תקבלי אותי כמו שאני. אין דבר כזה. היהדות לא מקבלת את זה. אלא אומרים לבן אדם, זה המבחן שלך. דווקא בגלל שנולדת עם נטייה לכעס, זה האתגר שלך בחיים. עם האתגר הזה אתה עובד כאן בעולם הזה. יש אדם שאצלו הקינה גדולה יותר, יש אדם שאצלו הכעס גדול יותר, יש אדם שאצלו רדיפת הכבוד היא גבוהה יותר, כל אחד והרגישות שלו. והתפקיד של האדם להתגבר על אותו רגישות, לעבוד עם זה. אנחנו ננסה להבין איך עובדים עם זה. חז"ל בפרקי אבות מדרגים לנו 4 סוגי כעסנים. 4. הכעסן הראשון, הטוב ביותר שיש. זה אחד כזה שכמעט לא כועס. כמעט לא כועס. וכשהוא כועס, הוא צ'יק צ'ק נרגע. מהר, לוקח 2-3 דקות, הבן אדם נרגע. זה הכעסן הראשון. הכעסן השני, שימו לב, זה אחד כזה, אחד כזה שמהר מאוד כועס ומהר מאוד נרגע. הוא כועס הרבה פעמים, אבל מיד נרגע. יש עוד אחד כעסן, שהוא לוקח הרבה זמן שמרגיזים אותו. אבל כשמרגיזים אותו, אין מה לעשות. הוא לא נרגע כמעט, אי אפשר להרגיע אותו. ויש עוד אחד שהוא הכי גרוע מכולם. הוא מהר מאוד כועס ואף פעם לא נרגע. זאת אומרת, 4 סוגי כעסנים. אחד, שכמעט לא כועס, וכשהוא כועס הוא נרגע. השני, כועס מהר ונרגע מהר. השלישי, עד שהוא כועס מעט, אבל לא נרגע בכלל. והרביעי, כועס מהר ולא נרגע אף פעם. 4 סוגי כעסנים. אומרים חז"ל, לכאורה, הכי טוב להיות כמו הראשון, שכמעט לא כועס ומהר מאוד לא נרגע. לא. התורה מצפה ממך שלא תכעס בכלל. בכלל. אני שואל אתכם שאלה, זה מציאותי? זה אפשרי? פה בישראל? יש לנו בלי סוף נמרים. אתם יודעים מה זה נמר? נמר זה ראשי תיבות נודניק ממדרגה ראשונה. יש לך אנשים שיודעים לתפוס אותנו בדיוק ברגע הלא נכון. ולהגיד את המשפט הלא נכון לאדם הלא נכון. ואז אנחנו מתפוצצים כבר. אמר לי זה אחד שטיפוס עצבני ככה מאוד חם מזג.
אומר לי, תראה, הבת שלי קנתה לי מתנת יום הולדת, ואחרי יומיים החזרתי לה את זה. לא רוצה את זה. שאלת אותו מה זה? היא קנתה לו טלפון אלחוטי. אז הוא אומר לה, אני לא יכול עם זה. מה הבעיה? הוא אומר, לפעמים אנשים מרגיזים אותי, אני רוצה לתרוק את השורפרת. אבל באלחוטי זה רק כפתור כזה, זה לא מספיק. אני צריך לתרוק את השורפרת. הוא צריך את הקטע הרסני הזה, לשבור את דברים. כך זה עובד אצלו. מה קורה פה? מה מונח באדם? איך זה עובד? מה מסתתר מאחורי זה? כדי להבין את זה, אנחנו צריכים להבין שיש לנו שלושה סוגי כעסים. יש כעס שאנחנו כועסים על העולם. פקקי תנועה, חם לי, קר לי, הגעתי החנות סגורה, לא יודע מה, תפס אותי גשם בדיוק אחרי שיצאת מהספרית, לא יודע מה, אדם מחליק על קליפה של בננה, כל מיני כאלה דברים שקרה לו דברים, הפסיד בעסקים, דברים שהם קרו פתאום. זה דבר שהוא מאוד מפריע, מאוד מרגיש לבן אדם, אבל אין לך למי להפנות את זה. סתם אדם עצבני על העולם. יש כעס בבן אדם לחברו. בן אדם לחברו זה נחלק לשני חלקים. יש חלק אחד שאנחנו כועסים, מה הדברים שהכי מעצבנים אותנו? עוול, שקרים, גנבו אותנו, דיברו עלינו לשון הרע, רכילות, מאחורי הגב, הלבנות, הלבנת פנים, פגיעות, דברים כאלה מאוד מכעיסים אותנו, מאוד פוגעים לנו. גם שם זה נחלק לשני חלקים. יש כאלה שלא התכוונו להרגיז אותנו, אבל בפועל זה מה שיצא, התרגזנו, ויש כאלה שהתכוונו בכוונה. אז זאת אומרת שזה כעס שלנו על מישהו שהרגיז אותנו. ויש את הכעס המתסכל ביותר שיש, כעס על עצמנו. שאנחנו מוכזבים מעצמנו. פספסנו, נכשלנו, מוכזבים מעצמנו. לא הצלחנו להגיע למה שאנחנו רוצים להגיע. אלו שלושה סוגי כעסים. על העולם, בן אדם לחברו, ועל עצמנו. עכשיו, איך אנחנו מתנהגים כשאנחנו כועסים? כל אחד ההתנהגות שלו. יש אחד כזה שמתפרץ, יש אחד שצועק, יש אחד שמרביץ, יש אחד ששובר כלים, יש אחד שקולה את זה בתוך תוכו ומתבשל בתוך תורו. כל דבר זה סוג של ערס מסוים. ערס פנימי, ערס חיצוני. אבל אם אנחנו רוצים להבין איך חז"ל התייחסו לכעס, אנחנו צריכים לדעת שכל תכונת אופי, בין חיובית ובין שלילית, חז"ל נתנו לה מקום. למשל, אכזריות זה מידה מגונה. אבל יש מקרים שצריך להשתמש בזה. חוסך שבטו שונא בנו, שופט צריך להיות אכזרי, על אותם אנשים פושעים שצריך להכניס אותם לכלא, אסור לו לעורר רחמים. כשאדם חייל נמצא במלחמה, אסור לו לרחם על האויב במקרים מסוימים. כי אז, ובסופו של דבר, יכול להזיק. יש מקרים שצריך לרחם, יש מקרים שצריך להתאכזר, יש מקרים שצריך כבוד, צריך גאווה, יש מקרים שקינה היא טובה, כל מקרה והמקרה שלו. אבל, מידת הכעס היא מידה שאין לה שום צד חיובי. אין פעם שיגידו לך עכשיו מותר לכעוס. תכף נראה באיזה מקרים מותר להעמיד פנים כועסות. אבל כשהלב כועס, כשהפנימיות שלנו כועסת, זה חמור ביותר. ושימו לב, אם אנחנו רוצים לדעת כמה חז"ל התייחסו לזה, אנחנו לומדים את זה לפי צורת התגובה. כלומר, שחז"ל אומרים לנו, אדם שעושה כזה דבר, יש לו עונש חמור, אז לפי מידת חומרת העונש, אנחנו מבינים כמה זה חמור. אנחנו יודעים שיש שלוש עבירות שמצווה לאדם לא לעשות אותן ולמות. כלומר, כל שאר התורה, אם בא אליי גוי ואומר לי, או שאתה מחלל שבת, או שאני הורג אותך, תחלל שבת ושלא יהרגו אותך. או שאתה אוכל חזיר ונהרוג אותך, תאכל חזיר ולא יהרגו אותך. למה כתוב וחי בהם ולא שימות בהם? אבל יש שלוש עבירות שעליהם אדם צריך למות ולא לעשות את זה. עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. שלושת העבירות האלה אומרים לבן אדם, תמות ואל תעשה את זה. ובאים חז"ל ואומרים לנו כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. אם חז"ל מצאו לדמות רק עובד עבודה זרה, כלומר שאנחנו מבינים מחז"ל עד כמה זה חמור, עד כמה מידת הכעס היא מגונה. משה רבינו כעס שלוש פעמים, בצדק על עם ישראל, והוא נהנה שהוא שכח הלכות, שהוא היה צריך להגיד לעם ישראל והוא שכח אותם. כתוב שאדם שהוא כועס, כתוב בזוהר הקדוש, שבאותו זמן הנשמה היהודית מסתלקת ממנו, ושולטים בו כוחות של רוע, מיני גיהנום שולטים בו. כתוב שאם הוא שובר כלי, בשעת כעס, או קורא הבגדים, או ממש זורק על הרצפה, אני לא רוצה להיכנס לדבר הזה, אבל כתוב שכוחות התאומה אומרים לריבונו של עולם, זה הקורבן שהוא יקריב לנו. עד כדי כך. דיבורים כאלה חריפים. אדם יכול להפסיד את כל עולמו בשעת כעס.
פרשת השבוע האחרונה שקראנו. ראובן, פחז כמיים אל תותר. ראובן אומרים לו, בגלל שמיארת להביע את כעסך, אפילו שהיית צודק במעשה, הפסדת המלכות והפסדת הכהונה. ראובן היה בכור. היה יכול להיות מלך, יכול להיות כהן לדורי דורות. פעם אחת. כעס לא נכון, הפסיד מלוכה, הפסיד כהונה. עד כדי כך. פלאי פלאים שאנחנו מנסים להבין מה קורה פה. תכף נבין למה זה כל כך חמור. עכשיו בואו ניכנס לעצות. בואו נראה מה שחז"ל מלמדים אותם. אני רוצה להתחיל קודם כל מהנושא הזה שאדם מאוכזב מעצמו ומהעולם. לפי שאנחנו נתחיל לנושא של בן אדם לחברו. יש פסוק שאומר כך במשלי. רחב נפש יגרה מדון. הוא בוטח על השם, האלוקים כמובן, ידושן. בואו נתייחס לחלק הראשון של הפסוק. רחב נפש יגרה מדון. מי זה רחב נפש הזה? מסביר הגאון מווילנה. יש שני סוגי אנשים. יש אדם שיש לו לב רחב. זה דבר טוב. יש אדם שהוא רחב נפש. מה זה נקרא נפש רחבה? אז אני לא רוצה להיכנס עכשיו לעולם הקבלה, אבל אנחנו יודעים שיש חמישה מעגלים באדם. נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה. החלק הנמוך ביותר שיש באדם זה הנפש. נפש זה עולם הצרכים, החומר. רחב נפש זה אחד כזה שלא מרוצה מעצמו. הוא נפשו רחבה ולא טוב לאיפה שהוא נמצא. כלומר, כמה שתיתן לו, תמיד הוא מרגיש חסר. הוא לא מרוצה לחיים. אדם כזה שהיה מעדיף לפני שהוא הולך לישון, במקום לראות את הילדים שלו, לראות את הילדים של השכנים שלו. במקום את הבית שלו, את הבית של השכנים. הוא קם בבוקר, הוא רואה שמה לעשות, זה תשתור לידו. מה לעשות, זה הילדים שלו, הוא כבר עצבני. כלומר, לא קרה משהו. הוא קם בבוקר עצבני, הוא רואה את הפרצוף שלו במראה, הוא כבר עצבני. הוא היה בטוח שקום בבוקר, הוא רואה את עצמו בלונדיני, למשל, דוגמה. או גבוה, או נמוך, או רזה. והוא רואה שזה התוצאות, הוא כבר עצבני. זאת אומרת, לא צריך לעשות משהו מסוים כדי לעצבן אותו. כי הוא כבר כועס. למה זה? מה מונח כאן? בואו שימו לב, בואו ניכנס לעומק. לעומק הדברים. האמת היא שנבדוק את עצמנו טוב. הרי בעצם, אדם שיש לו מצפון, הוא כועס בדרך כלל פעמיים. קודם כל הוא כועס על זה שירגיז אותו, ואחר כך הוא כועס על עצמו שהוא כעס. ככה זה מין ריטואל קבוע. הוא כועס, מתרגז, אחר כך הוא אומר, אוף, למה כעסתי? הוא כועס על עצמו עכשיו. והדבר הזה דבר מדהים. אם נבדוק את עצמנו טוב ונסתכל פנימה, בכנות, באמת ובישרות, אנחנו נראה כזה דבר. שהאמת היא שאנחנו כועסים על עצמנו. וזה שהרגיז אותנו זה רק ביטוי למה שעובר עליהם. זה דבר מדהים. קחו למשל דוגמה. יש לנו יום כזה, שאני לא מאחל לאף אחד את זה, אבל מה לעשות, הימים האלה מגיעים. יום זיפט. מה זה יום זיפט? שקמת בבוקר, מאוחר, עם כאב ראש, ואם הכנת על עצמך ספל, ליטול ידיים, ליד המיטה, בדיוק נפלת לתוך הספל, קמת לבוקר, אתה מתחיל, אני לא יודע מה, אתה לא מסתכל, קיבלת איזה בומבה, איבדת משקפיים, חזרת בבית, בלגן שלם, ילדים לא מרגישים טוב, אישה לא מרגישה, צעקות כל הבוקר. אמרנו, אתה רוצה כבר לצאת לעבודה עדיין, לצאת מהבלגן הזה? אתה נכנסת למעלית, נתקעת במעלית, הפסקת חשמל. עד שיצאת, מתברר לך שהמפתחות למעלה. יורד למטה בחזרה, פנצ'ה בגלגלים. חסר דלק, חסר שמן. מגיע, כבר סידרת את הכל, פקק תנועה. יוצא החוצה לרחוב, נפלת בשלולית. הגעת לעבודה, יש כאלה שיכולים לחתום על מה שנורא לכם את זה. הגעת לעבודה, מתברר, העובדים לא הגיעו, המזגרים לא עובדים, הצ'קים חוזרים, דליפה בגג, לא יודע מה, כל דבר שלא צריך לקרוא קרה לנו. לא הספק לאכול יום זיפט שכל מה שלא צריך לקרוא, בדיוק היום הזה הגיעו מס הכנסה, ובדיוק שום דבר לא מסודר, כפרת עוונות. יום שלם שהיה רוצה לתלוש אותו מהיומן. אבל אדם הזה, מה שקרה בתוך תוכו, הוא הצטבר לו איזה ריק פנימי שלאט לאט של אנרגיות של עצבים. מה זה כעס? זה אנרגיה. אז האנרגיה הזאת הייתה מבוזבזת, כי היא לא באה לידי מימוש. הוא צבר, צבר, צבר. ואז הוא מגיע הביתה. הבן שלו אומר, אבא, למה לא קנית לי ילקוט? כשאבא שומע את הדבר הזה, ילקוט, אתה מדבר איתי, איזה ילקוט? מה ילקוט? מי צריך ילקוט? שופך קצת איזה כוס מים על השולחן, פתאום אבא שלו טוב, הוא מוריד עליו צעקות, הוא אומר, לא יודע מאיפה זה נפל עליו. אבא, כולה שפכתי קצת קפה, מה קרה? הוא לא מבין שהוא מקבל עכשיו את הצ'קים, את המעלית, את המפתחות, את העובדים, הכל הוא מקבל את זה עכשיו. רק עכשיו זה רק ביטוי. זה כמו הסירי לחץ, האם כבר לא רואים את זה, אבל שהייתי ילד, דקה לסירי לחץ, עם כזה מכסה סיר, ושם זה היה, מכסה כזה מתלבש על הסיר. והיו, אז הסיר היה בפנים, העדים, הלחץ שהיה נמצא בפנים, היה מצטבר בפנים, ולמעלה היה כזה צ'ופצ'יק. אני בתור ילד הייתי מושך את זה ככה, פתאום אתה מקבל סילון שלם. יש אנשים שהם סירי לחץ מהלכים. רק נגעת בו, קיבלת סילון שלם של לחץ. למה זה? כי באמת זה לא מכוון נגדך, אלא זה ביטוי לכל התסכול שעובר עליו.
בואו נבדוק את עצמנו בימים טובים. הזוגיות מצוינת, הפרנסה ברווח, הכל הולך לנו, החיים מאירים לנו פנים. הנה ביום הזה, יש דברים שעוברים לידינו ולא מצבנים אותנו. אותו דבר, פתאום במקום אחר יותר מרגיז אותנו. למה זה? כשחסר לנו, כשקשה לנו, אז פתאום הרבה מאוד דברים מתחילים להרגיז אותנו. כשהבריאות לא בסדר, כשהפרנסה לא בסדר, כשהזוגיות לא בסדר, כשחינוך הילדים לא בסדר, כשכל מיני דברים לא בסדר, זה גורם למתח פנימי בתוכנו, ואז הרבה מאוד דברים מרגיזים אותנו. כלומר, אם נתבונן בפנים, נראה שלמעשה אנחנו לא טוב לנו עם עצמנו, מאוכזבים מעצמנו. וככל שאדם נמצא, כך זה מוגדר בפסיכולוגיה, פער בין רצוי למצוי, האדם רוצה להיות במקום מסוים, אבל לא הצליח להגיע, והוא נמצא במצוי שלו, הוא הרבה יותר מהר מתרגז. ולמה? כי יש לו אנרגיה פנימית שלא באה לידי מימוש. הוא רצה להיות, הוא רצה להתחתן, והוא לא מצליח להתחתן. הוא רצה ילדים, הוא רצה פרנסה, כל מיני כאלה דברים שלו, הוא לא מצליח להגשים את זה. ככל שהוא מתוסכל יותר ויותר, כך הוא יותר ויותר רגיש לכעס. מה עושים עם זה? התשובה היא כזאת. קודם כל, האדם צריך להיות מרוצה. האדם ששמח בחלקו, האדם שיודע להיות שמח במה שיש לו, הוא הרבה פחות כועס. ואני אסביר למה אני מתכוון. הכלל הראשוני שיכול לעזור לנו ולפתור הרבה מאוד סוגי כעסים, לא בהכל, אבל בהרבה מאוד סוגי כעסים, זה להנמיך ציפיות מהחיים. לצמצם ציפיות. ככל שהציפיות שלנו גבוהות יותר, כך אנחנו מועדים להיות כועסים יותר. כך אני יותר מועד. למה זה? שימו לב למה זה. כשאני מצפה, כשיש לי ציפייה, אני רוצה, אני צריך את הקפה שלי, אני צריך את הפינה שלי, אני צריך את העבודה שלי, אני רוצה חיים תוכנית כבקשתך. יש לי רשימה של דרישות מהחיים. משהו לא בסדר, מתחיל להרגיז אותי. אבל ככל שבן אדם מחדיר לעצמו, שאני לא מצפה הרבה מהחיים, מה שאני מקבל, אני אומר תודה רבה. אני יודע להודות על מה שיש ולהתפעל ממה שיש. הרבה מאוד דברים אחרים שמרגיזים בן אדם אחד, אותי לא ירגיזו. ואני יכול להביא לכם בלי סוף דוגמאות לזה. זה פשוט מדהים לראות את זה. אני אתן לכם דוגמה. נסעתי באוטובוס, ואני רגיל לנסוע באוטובוסים, אין לי רכב. נסעתי באוטובוס שהאוטובוס נוסע מתחנה מרכזית בתל אביב עד בני ברק. זה בסביבות 40 ומשהו תחנות. אני רואה כבר, אני הייתי לתחנה הראשונה, יושב לפני זוג. אחרי כמה דקות אני רואה כל רגע את הבעל אומר, אוף, ואוף, ואוף. אמרתי לעצמי, מה זה? כל רגע אוף. פתאום קלטתי, דפקתי לו על הכתף. מה זה צריך להיות? זה אני. כן, אז אני. אמרתי לו, אומר לי, מה זה? אמרתי לו, רציתי לשאול אותך שאלה, אפשר? כן. תגיד לי, נכון יש לך אוטו? ונכון האוטו שלך התקלקל, ועכשיו זה פעם ראשונה שנוסע באוטובוס הזה? אומר לי, איך ידעת? אתה נביא? איך ידעת? אמרתי לו, לפי האוף שלך. לפי האוף הבנתי שיש לך את זה. אמרתי לו, תראה מה שקרה לך. יש לך אוטו, אין בעיה. זה נחות. אתה לא יוצא עם השאלה, צ'יק, מפעיל את האוטו, נכנס השאלה אוטו. פתאום פה נוסעים באוטובוס. יש נהג שהוא קובע את הדרך. יש אישה סקנה שעולה לאוטובוס, בסוף החליטה לרדת, לעלות ולרדת. זה, לא, זה נמרח עליך, זה יש לו סקיות, זה עד שהוא יורד מהאוטובוס, לא יצליח לרדת, זה עלה. כמה תחנות? אתה מתחיל להשתגע. אמרתי, אני יושב מאחוריך ולא סובל. מה ההבדל מיני לך? כי אין לי ציפיות. אמרתי, תדע לך דבר אחד. ברגע שאני ידעתי שאני נוסע, עולה לאוטובוס הזה, יש לי 40 תחנות. ידעתי את זה מראש, לא לי שום בעיה עם זה. התכוננתי לזה, תכננתי את זה, זהו זה. אמרתי לו, תדע לך דבר אחד. זה לא רק פה. אמרתי, אוטו זה טוב, ומזגן זה טוב, וספה זה טוב, ואוכל בזמן זה טוב, זה הכל טוב. אל תהיה תלוי בזה. אל תהיה תלוי ואל תצא מהעצבים שרק שזה לא קורה. תכין את עצמך מראש ששום דבר לא אמור לקרות. כלומר, כשאדם מניח ציפיות מהחיים, הרבה מאוד דברים לא מרגיזים אותו. בעל, יש בעלים שיש להם יריבות, שהמריבה בכלל לא הייתה צצה, בין הבעל ובין האישה, אם היו מנמיכים ציפיות. קחו למשל דוגמה. יש איזה, אחד הדברים המופלאים שגברים רואים, זה דבר מאוד מדהים, נס שמתחולל בכל מיני בתים. אני רוצה לספר לכם על הנס הזה. אני שם חולצה בארגז כביסה, ופתאום זה ניצא בארון. איזה דבר מדהים זה. זה נס פשוט מדהים, שם את זה, ופתאום נורא את זה בארון. אני שם צלחת למשל בכיור, ופתאום זה ניצא למעלה ונקי. יש כאלה ואם זה לא קורה, מה קרה? כי אדם מתרגל. אבא שלי אמר לי זה פעם. לעולם אל תתרגל למה שאשתך נותנת. מה שקיבלת, תגיד תודה רבה, היא לא חייבת לך שום דבר. אל תתרגיל למה שבעלך נותן לך. הוא לא חייב כלום. מה שהוא נותן, תגיד תודה רבה. כשבן אדם מתרגל למחשבה הזאת, הוא לא מצפה. אני אומר לכם את האמת, בהרבה מאוד דברים לאט לאט לימדתי את עצמי. אני יוצא,
בגלל צורך הפעילות שלי שבת אחרי שבת לכל מיני בתי מלון. אני מראש אומר לאשתי, אני לא מצפה לכלום, מה שיהיה בסדר. אני מראש מנמיך ציפיות, מנסה לראות את הטוב שיש בו. אני, אפילו שזה קשה לי, פתאום אני רואה שהדברים לא מרגיזים אותי. אתה מראש אומר דבר אחד, תדע לך, אתה צריך את הקפה שלך בבוקר, יש אישה שיודעת שאם אין לבעלה קפה בבוקר, השם ישמור בשיטה שם. היא תביא את הפרה הביתה כדי שתביא לך חלב וזה. אין לה שום דבר, היא תיסע לו את הלען. היא יודעת שיש בן אדם, שהוא אין את הקפה שלו, הוא לא בן אדם. הוא עוצר את הסיגריה, הוא מתחיל להסתובב כמה דקות עם האצבעות שלו בבית. סיגר, אדוני, זה טוב, ודאי שסיגריות זה לא טוב, אבל אל תהיה תלוי בזה. אני אומר לכם, עשיתי תרגולים, לאט לאט בחיים ראיתי כמה זה עובד. אני מאוד מפריע לי חום, כמו להרבה אנשים. נתתי פעם הרצאה, וזה 30 נשים קשישות. אפילו לא, יותר מקשישות, בקשישות כבר. יש קשיש, יש בקשיש. ישבתי שם, ביקשתי להדליק מזגן. אני הייתי צריך את המזגן. הם לא אהבו, הם רצו חום. רק מה, כנראה התפילה שלהם התקבלה. הדליקו את המזגן, אחרי שתי דקות המזגן קרס. הם נהנו מזה, סאונה בחינם, בשבילם זה טוב מאוד. קרוון בקיץ חם, אין לך דבר יותר טוב מזה. אבל אני, התחלתי לראות שאני מתחיל להזיע, לא מסוגל לתפקד. אחרי שתי דקות אמרתי, אני יורד מהבמה. אבל אמרתי לעצמי דבר אחד, שמע דודי. מזגן זה טוב. אבל בוא נראה אותך מתפקד גם כשאין מזגן. בוא נראה אותך מתפקד. אל תהיה תלוי בדברים. קח את זה כאתגר. בוא נראה אותך נותן הרצאה מלאה גם כשחם לך. נראה אותך. תנסה. לקחתי את זה כאתגר, השבשתי אותם 3 שעות. נתתי שם הרצאה, כי אני ראיתי את זה כאתגר. אמרתי לעצמי, הם גם נהנו מזה, לא השבשתי אותם כך. אבל אמרתי לעצמי דבר אחד. תדע לך בחיים, אל תגביר ציפיות. אל תצפה לכבוד כל כך, אל תצפה ליחס מכל מיני מקומות. תוריד לעצמך את הדברים האלה אחד, אתה פחות יכעס, פחות תתרגז. ככל שהאגו שלך גדול יותר, ככל שהאגו שלך גדול יותר, את תהיה מתוסכלת יותר ויותר בחיים. האגו זה אחד מהסיבות הגדולות לכעס. אדם שיש לו אגו מנופח, הוא מצפה שיתדברו עליו, שיתייחסו אליו, הוא מצפה כל הזמן. ומשהו לא קורה, מה שקרה לו. אבל אדם אומר, אני לא מצפה שתגיד משהו, אני עושה את זה גם לי, תודה רבה שלך, אני עושה את זה. אני אומר לעצמי דבר אחד, אני מוריד את הציפיות, הרבה מהבעיות בחיים נפטרות, והוא מחל לא מרגיש שהיה פה בעיה. זה דבר ראשון. דבר שני אני רוצה לומר. כשבן אדם צריך לדעת, האנרגיה של הכעס, אנרגיה בפני עצמה זה לא דבר שלילי. אלא כשהאנרגיה מכוונת לא נכון, אז זה שלילי. כשבן אדם מכוון את האנרגיה בצורה הנכונה, כדי שלא תתפרץ, הוא מממש את האנרגיה שיש בתוכו. למעשים טובים, לא נשאר לו אנרגיה לכעס. ניקח למשל דוגמה. נגיד בחורה רוצה להתחתן. עוברים שנים והיא לא מצאת בן זוג שלה. היא מתוסכלת. יש לה כוח אימאי, כוח של אישה שהיא רוצה להעניק, ואין לה כרגע למי. התסכול הזה זה מסוכן מאוד. זה יכול לגרום לה שאז היא צוברת אנרגיה מבוזבזת, וזה יתפרץ על כל מי שיבוא אליה אחד. אותה דבר, כל מיני כאלה דברים. זוג שרוצים ילדים, רחמנא ליצלן, ועוד לא הצליחו להשיג את זה. ופתאום מרגישים שהאנרגיה שלהם, של ההורים, אנרגיה קשה מאוד. באים חז"ל ואומרים לנו דבר אחד. אנרגיה מסוכנת מאוד, כמו שאני אומר. מה עושים? צמצם. איך אתה מצמצם את זה? לא בשביל להנמיך ציפיות, אלא במשהו אחר. אני לוקח את אותה אנרגיה, ואני ממצא את זה בנתינה, בעשייה חיובית. אין לנו את הילדים שלנו, בוא ננסה לגדל ילד של משפחה אחרת. את רוצה להוציא את הכוח האימהי שיש מך כאהבה, תעשי חסד, תעשי מעשים טובים, את תהיי מרוצה מעצמך. יהיה לך טוב עם עצמך. כשאדם מרגיש שהוא עושה את הדברים הנכונים, את העשייה הנכונה, האנרגיה שלו באה לידי מימוש, הוא מרגיש את הכוחות שלו, הוא מוציא בצורה הנכונה, הרבה מאוד כעסים לא באים לידי מימוש. קחו למשל דוגמה. ערב שבת, זה זמן מאוד מתוח, נכון? ויש זמן מאוד קשה. למה זה? כתוב בזוהר הקדוש. ערב שבת זה תחנת מעבר בין הגוף לנשמה. כי השבת זה תחנת תדלוק לנשמה. המעבר מהגוף לנשמה זה יוצר מתח. זה יוצר מתח כי זה מעבר לא קל. לכן ככל שבן אדם מתכונן לשבת מוקדם יותר, יש פחות כעסי. כשהבן אדם מכין את עצמו ולא מגיע ברגע האחרון ולא הכל בבת אחת, אלא מכין את עצמו כמו שצריך, הוא מוריד את מפלס הכעס. לכן אני אומר עצה ראשונה שנזכור. בואו ננמיך ציפיות בחיים. בואו נהיה מרוצים מעצמנו על ידי שנעשה מעשים טובים, על ידי שנעשה מעשים של חסד, אנחנו נראה כשבן אדם משקיע בחסד ובדברים טובים, הוא אוהב את עצמו, הוא מרוצה מעצמו, גם אם הוא לא השיג את מה שהוא רצה להשיג.
את זה הוא ישיג עוד מעט, אבל בינתיים, עד שהוא ישיג את הדבר הזה, בוא תשקיע כשהאנרגיה שלך תבוא לידי מימוש בצורה הנכונה, לא תצטרך להוציא את זה במקום אחר. זה כלל ראשון. אבל זה, איך אומרים, המעטפת החיצונית. בוא נרד לשורשם של דברים. אנחנו צריכים לדעת דבר אחד. כשאדם כועס, הוא למעשה קודם כל מזיק לעצמו. צריכים לדעת את זה. מי שילך לרופא, שיראה לו פעם במוניטור, מה קורה לבן אדם באותו זמן שהוא כועס? מה קורה לכבד? מה קורה לכלי אדם? הוא צריך לדעת שזה דבר מסוכן. יש אנשים שקראו להם אירועים קשים מאוד דרך כעס. אני מכיר משפחה שאבא בוויכוח קשה, בינו לבין השכן שלו על תוספת בנייה, הוא כעס וצעק והתמוטט ומת. אני מכיר את המשפחה הזאת. תראו איזה בושה יש למשפחה. איזה דבר נורא זה. יש אנשים שבכעס יכול לקרוא להם כל מיני תופעות מאולקוס ומגרנות וכל מיני דברים, דפיקות לב. צריך לדעת, קודם כל אנחנו משתמשים בדבר שאנחנו מזיקים כל כל עצמנו. סתם צריך לדעת את זה. זה דבר שיכול לעזור לנו עצם בתודעה. דבר שני, אנחנו צריכים לדעת את זה. בשעת כעס, למה זה כל כך חמור? כי כל הפילטרים שהיו לנו עד היום, כשהוצאנו משפטים, ידענו לסנן, לא להגיד את כל מה שאנחנו חושבים. לא לעשות כל מיני פעולות, בשעת כעס אין לבן אדם אלוקי. הוא כמו אפיקורס. לא אומר אותו מכלום. הוא פותח את הפה שלו ויכול להחריב עולמות, להעליב אנשים, לפגוע באנשים, להשפיל אותם, לדבר שקרים, לדבר ניבולי פה, להוציא כללות מהפה. דברים שבשום מידה מגונה אחרת אולי עושה את זה. כעס זה התרת כל המחסומים. אז מה עושים? יש שיטה שנקראת השיטה היפנית. מה השיטה היפנית אומרת? שבכל מפעל שיש שם עובדים, יחסי עובד ומעביד או בית שיש מתח, בונים בובה מאור, שבפנים יש כל מיני ספוגים, בצורה של המנהל או בצורה של העובדים, ואז כשאתה מתעצבן על המנהל, במקום עליו תיגש לבובה, תקרא בשמו, פתח את הכפתור העליון, ועשה מה שרצית לעשות המנהל רק לבובה. לכאורה, זה דבר טוב. קודם כל הוצאתי את הכעס, לא שמרתי בתוכי, ודבר שני, לא פגעתי במנהל. מה נראה לכם, זה טוב או רע? היהדות אומרת זה הרמב״ם, זה רע מאוד. למה? אומר הרמב״ם, לכעוס זה איסור מדאורייתא. איפה כתוב בתורה שאסור לכעוס? אומר הרמב״ם, אתם יודעים איפה? ממה שכתוב, לא תקלל חרש. מה הקשר? מה זה קשור? יש כאן דבר מדהים. לקלל, סתם ככה אסור. אבל יש עוד איסור בתורה. אסור לקלל חרש. זה דבר מדהים. אני אומר, אם כבר אתה מקלל, תקלל חרש כבר. הוא לא מבין שאתה אומר מה שאתה אומר לך, שאתה אומר, בוא כתוב לך, בקרוב אצלך. הוא לא מבין את זה. אומרת התורה, אסור לקלל חרש. אחד כזה שאפילו לא קורא שפתיים, כי זה לא הבעיה בחרש, הבעיה היא בך. עצם זה שאתה מקלל, אתה פוגם בעצמך. לא פותרים בעיות באגרסיביות. היהדות מלמדת את האדם, לא פותרים בעיות באגרסיביות. אם אתה מתפרץ על הבובה, מעבר לכך שאתה נהיה תלותי, אתה צריך כל הזמן ללכת עם בובות, כי אם לא תעשה את זה לאנשים. אבל אתה צריך לדעת דבר אחד, מעבר לבעיה של התלותיות, להיות תלוי בזה, זה הבעיה המהותית, זה שהיהדות מלמדת אותך לפרק כעסים ולא להתפרץ ולא לפרוק, לפתור בעיות בדרך אגרסיבית. אנחנו רוצים לעשות ממך בן אדם, לזכך את האישיות שלך. ולכן אתה צריך ללמוד איך פותרים את הבעיה. מה עושים? הקטע הכי קשה זה בן אדם לחברו. בן אדם לחברו זה קטע קשה. שפוגעים בי, שמעליבים אותי, אני בן אדם. אני נעלב, אני נפגע. כשדברו עליי לשון הרע, כשמשקרים אותי. זה נורא מרגיז. שגונבים אותי, שנשא לי עוול. מה אתם רוצים? אני בן אדם. אז כלל ראשוני. קודם כל צריך לדעת שיש הבדל בין להביע כאב להתפרץ בכעס. מותר וטוב שאדם מוציא את הכאב שלו. צריך לזהר בגבולות הלשון הרע. יש לי חבר, אני רוצה לספר לו את מה שקרה לי, לא צריך להגיד את השם של אותו בן אדם, מותר לי לספר לו. מותר לי לספר לאותו אחד שהרגיז אותי, כמה זה כאב לי. אל תכעס. זה הנקודה הזאת. לכעוס אני מאבד את הפרופורציות. אני מאבד את הגדרים, את הכללים. אני שובר את כל המחיצות. להביע כאב, אני יודע להיזהר. לכן צריך לזכור קודם כל, שצריך לדעת להביע כאב מותר, להתפרץ אסור. כי אני הורס לעצמי את העולם. התורה רוצה לשמור על הבן אדם. היא אומרת לו גם לעצמך וגם לאנשים אחרים. לכן צריך לזכור את ההבדל בין להביע כאב, לספר מה עבר עליי, להגיד כמה זה כאב לי, לבין לפגוע, להשפיל ולרמוס. זה א', ב', כמה דברים שאנחנו צריכים לדעת. אם נבדוק את עצמנו טוב, הרבה מהמקרים שהרגיזו אותנו, בבן אדם לחברו, אם נבדוק את זה טוב, הם בכלל לא התכוונו להרגיז.
רק אני נתתי פרשנות שאיננה נכונה, כי הכי קל לי היה להגיד שהם עשו את זה כדי להרגיז אותי. הפתרון הכי טוב להגיד, הוא עשה את זה כדי להרגיז אותי, כדי לפגוע בי, ואז אני כועס. הרבה מהמקרים זה בכלל לא היה מטרה. הוא לא התכוון להרגיז, ואני פשוט לא למדתי איך לשפוט אנשים. חז"ל מלמדים אותנו, והווה דן כל אדם לקו זכות. אז אני אומר דבר אחד, ואמרתי לכם את זה פעם בהרצאה, אתם זוכרים שדיברנו על זה. מה פירוש והווה דן כל אדם לקו זכות? אני אומר ככה, אני יודעתי, קשה לך לדון אדם לקו זכות? לפחות אל תדון אדם בכלל. למה? כי כל מעשה שאדם עושה, יש לזה קודם כל רקע. אם אתה לא יודע את הרקע, אתה לא יכול לשפוט את המעשה. אני אתן לכם כמה וכמה דוגמאות. אני מספר את זה בהרבה הרצאות, וזה לא נעים לי, וסיפרתי את זה גם פה. אבל מכיוון שיש בזה תועלת, אני אספר את זה. ישבתי בבית כנסת. ספסל לפני יושב שם אבא וילד. הילד הזה נראה לי ילד בגיל 6. מתחילת התפילה ראיתי שהילד הזה הוא עונה לקריטריון נמר. נודניק כזה עוד לא ראיתי. נודניק שכל הזמן משגע את אבא שלו. אבא, אני רוצה לשבת פה ואתה פה. אבא, אני פה ואתה פה. ואבא שלו, מה שהבן מבקש הוא עושה. אבא, עכשיו אני רוצה כזה חומש, עכשיו כזה. אבא, תפתח את החלון, אבא, תסגור את החלון. אבא לשירותים, אבא לפה. אבא לשם, אבא לפה. ומה שהילד מבקש, אבא עושה. עכשיו, זה ספסלים מאוד צרים. אז כל דבר זז לכיווני. זה התחיל להרגיז אותי. אמרתי, מה זה צריך להיות? שכל מה שהילד מבקש, אבא עושה? אמרתי, יש פה ילד נודניק, ואבא אידיוט. ואמרתי, אני בסוף התפילה, ייתן לו על הראש. לא ככה מחנכים ילד. אתה לא רוצה, אל תלמד אותו לבית הכנסת. הבאת אותו, תלמד אותו, איך השימו בבית הכנסת? מה, כל דבר שהוא מבקש, תיתן לו? הילד הזה יגדל יהיה מושחת. לא יכולתי להתפלל, כל הראש שלי היה בקטע הזה של ילד ואבא. אני אומר לכם, אני כל כך מתבייש לספר את זה. בסוף התפילה, יש קטע שנקרא שיר של יום. מזמור שיר ליום השבת. יש גם שיר הכבוד הסוף. אבל בשיר של יום ובעלינו לשבח, אומרים קדיש. ואז ברגע הזה הילד הזה קם ואמר קדיש. אופה. ילד אמר קדיש, ילד בגיל 6 אומר קדיש, פתאום הבנתי שהתמונה לא בדיוק כמו שאני מבין. אבל לא התעצלתי והתכופפתי לעבר הגב של הספסל. ושם כתוב גם את השם של, של המשפחה. איך שראיתי את השם של המשפחה, כל התמונה התבהרה. הילד הזה זה ילד בן זקונים, שאמא שלו נהרגה בתאונת דרכים שבועיים קודם, אני מכיר את הסיפור הזה. והילד הזה, ילד בן 6, שאמא נהרגה. והילד הזה, הפצע שלו עוד שוטט. וזה שלידו זה אבא שלו. וכבר לא בגיל צעיר. הילד הזה מבקש לבדוק את אבא שלו. האם אבא שלו יש לו מספיק סבלנות גם להיות כמו אמא. וכל הבקשות של הילד לא נובעות מנודניקיות, אלא נובעות מכך שילד באופן טבעי ופשוט הוא מנסה לבדוק כמה הסבלנות יש לאבא שלו. ואבא שלו חכם מאוד. אבא שלו ידע שעכשיו זה לא הזמן לחנך. עכשיו זה הזמן לתת לילד את ההרגשה הזאת, תשקם את האישיות שלו, ואחר כך לאט לאט תעמיד אותה למקום, לא על ההתחלה. עכשיו הוא פצוע. הוא ילד שזה פתאום קרה לו הדבר הזה. זה לא שאמא הייתה חולה והוא הכין את עצמו לזה. ביום אחד יצא מהבית ולא חזרה. הדבר הזה, פתאום שראית את תמונה, אמרתי, תגיד לי דודי, אתה יכול לשפוט אנשים? אתה ראית מעשה. אם לא היית נשאר עד סוף התפילה, מה, איך הילד היה מצטער בעיניך? איך האבא היה מצטער בעיניך? אתה לא מכיר את הרקע. אז על סמך מה אתה שופט אנשים? עומדת מזכירה בקופת חולים, וקשת מן הטובה, היא לא התייחסה אליך. אבל לפני שכועסים עליה, לא שאני מצדיק את ההתנהגות הזאת, אבל לך תדע מה עובר על הבן אדם הזה. אתם יודעים כמה פעמים בהרצאות אני רואה את זה. זה דבר מדהים. אני אספר לכם, אני פעם ישבתי בהרצאה, ואני רואה שם בחור ובחורה יושבים שורה לפניי. שורה ראשונה. הבחור מדבר כל ההרצאה עם הבחורה שלו. לא קלטתי מה העניין בזה. משעמם לך, אתה רוצה לדבר עם הבחורה שלך? הוא תחל לדבר איתה. צאית לבחור, תשמע את ההרצאה. אמרתי, איזה אנשים מוזרים. מגיעים להרצאה, מתחילת ההרצאה, סוף ההרצאה מדברים. אל תגיעו ואל תבואו, מה? אז הם שלמו לכם כסף להגיע להרצאה. הם שילמו כסף בכניסה, ויושבים מדברים. מה המסקנה שלי? הם באו כדי להרגיז אותי. הם ראו דודי ברוורמן, אמרו, אנחנו נעשה לך את זה. ואני, במהלך ההרצאה, אני מסתכל עליהם. אני רואה, אני מסתכל. הם אדישים, שומע, ממשיכים לדבר. בסוף ההרצאה, נגמרה ההרצאה, הגשתי לבחור. אמרתי לו, תשמע, אין לי בעיה איתך. אולי תסביר לי, תסביר לי, סתם, רוצה להבין, סתם, בואו תבין. תסביר, אני רוצה להבין, שמה הגעת פה להרצאה? אמרתי לו, נהנית מהרצאה? אמרו לי, עד הגג. אמרתי לו, מה נהנית? הרי דיברת כל הזמן. אמרו לי, אתה רואה את הבחורה הזאת? היא ארגנטינאית, היא לא מבינה מילה עברית. בכל ההרצאה שדיברת, תרגמתי לה את זה. הוא אומר לי, תשים לב שאמרת בדיחה, 5 דקות אחר כך היא צחקה. למה? כי הם המשיכו, אני הסברתי לה את זה. הוא אומר לי, ישבה, הגיעה לפה, היא רוצה לשמוע, היא לא מבינה מילה עברית. עכשיו, אני נמצא, הייתי על במה, ואני לא כל כך בקרוב, לא שמעתי את הדיבור הזה. ואז הבנתי פתאום, אתה לא יודע מה שקורה פה.
אתה תבין את הדבר הזה, אתה אין לך מושג. לפעמים טלפונים, פלאפונים מצלצלים. מה אתה יודע מי נשאיר בבית? מי זקוק למי? מי זקוק למה? סיפרתי למרצה, יעקב אסטרייכר, גם מרצה מצוין. אומר לי פעם, היה לי סיפור דומה. שתי בחורות השוות, בשורה שנייה בהרצאה. אני רואה בחורה שכל הזמן משחקת לחברה שלה באצבעות. הוא אומר לי, שתבין, אתה רואה מול העיניים שלך האצבעות זזות, אתה יכול להסתחרר מזה. הוא אומר לי, וזה כל ההרצאה. אומר, אני לא ידעתי מה לעשות. אומר, עשיתי הפסקה באמצע הרצאה. אמרתי לפעילה שם, תשמעי, תקשי לבנות האלה. או שהן מפסיקות עם הסיפור הזה, או שהן משוות בסוף, או שאני הולך הביתה, אני לא יכול ככה לומר את זה. היא אומרת, אתה לא מבין, הבחורה עם החולצה האדומה היא בחורה חירשת אילמת. היא מסבירה לה את הדיבורים שלך דרך האצבעות. לך תבין, לך תבין. אתה רואה דברים, אתה לא יודע מה אתה רואה בכלל. אתה לא יודע מה אתה רואה. ילד מגיע מהבית ספר, פותח דלתות, סוגר דלתות, פותח. האמא אומרת, תגיד לי, מה, השתגעת? מה צריך להיות? אמא יקרה, אתמול הוא עשה את זה? לא. שלשום עשה את זה? לא. למה היום הוא עושה את זה? במקום לצעוק עליו, אולי תשאלי אותו מה כואב לך. מה דעתך? תשאלי אותו מה כואב לך. אם הוא לא עשה את זה אתמול והוא עושה את זה היום, אולי הוא רוצה להביע איזה משהו שקרה לו היום בבית ספר. אז במקום לצעוק, אולי תתחיל לפתוח קצת את השכל שלך. תתחיל לנסות קצת להבין מה קרה פה. מה אתה יודע? כמה אנשים עוברים עליהם טרגדיות שהם לא מספרים את זה. בעלך הגיע הביתה עצבני. הוא מגיע עצבני. אני עומד מולכם, חבר'ה, אני לא מדבר עכשיו ממרומי השן. אני דם ג'ינג'י זורג בעורקים. אז תבינו, אני מדבר גם על עצמי. הוא הגיע הביתה עצבני, בעלך. והוא מדבר אולי לא יפה. תמתיני קצת. יכול להיות שעבר עליו יום קשה, זה בכלל לא מכוון נגדך. לא בטוח זה מכוון נגדך. לא תמיד זה מרוע לב. הרבה פעמים זה היה משימת לב. השפילו אותו בעבודה, פגעו בו, הרגיזו אותו. אז הוא לא שצק החבטות שלו, אלא הוא פשוט ברגע הזה לא יודע איך לסנן דברים. אני אתן לכם שאת דוגמה, שאני אומר את זה הרבה פעמים לנשים. יראו לכם שאדם שהוא רעב, עייף, צמא, הוא בדרך כלל גם עצבני. ויש נשים מאוד חכמות, חוץ מהתחום הזה, שהן יודעות לדבר עם בעלים שלהם, כל הקשיים שעברו עליהם, לפני, ברגע שהבעל הגיע הביתה. ואז התגובות שלו באמת, באמת תגובות קשות. אני אומר לאישה, תלמידי מאשתי, כשאני מגיע מהעבודה, היא לא מדברת איתי. היא כמו בלנדר, מתחילה לדחוף לי, כך הוגה, כך תשתה, לא מדברת איתך לפני שאתה אוכל. אדם אוכל הוא קצת יותר רגוע. סתם אני אומר, עצה טובה, צריך לזכור, לפעמים אפשר למנוע כעסים בצורה כזאת, שנבין את הנפש, מה עובר על האדם. אבל נבין את העומק של הדברים, מוריי ורבותיי. לדון לכף זכות. אני אומר, אם קשה לך לדון לכף זכות, איך אמר לי מישהו, קשה לך לדון אותי לכף זכות? תדון אותי לפחות לכפית זכות. ואיך אמר לי פעם אחת, נתתי הרצאה בראש העין, אז הוא אומר לי, לפחות תדון לכף זכות אפילו. אבל הוא אומר לי, דבר אחד אנחנו צריכים להבין. הוא אומר לי, תבין, אתה לא יכול לשפוט, קשה לך לשפוט? אז אל תשפוט! אבל תנסה לברר את הרקע של הדברים. אם אתה לא יודע את הרקע, אתה לא יכול לשפוט. אני יכול לספר לכם סיפורים עד מחר בצהריים. כמה סיפורים אפשר לספר על ללמוד לכף זכות, על דברים שאנחנו בכלל לא מבינים מה עומד מאחורי זה. הדברים אמורים שלפני שאנחנו כועסים, אנחנו צריכים לזכור שיכול להיות שזה לא היה מרוע לב, זה היה מאי שימת לב. זה עצה הראשונה. עכשיו, עצה שנייה. חז"ל מלמדים אותנו שעיקר התגובה של הזעם היא כאשר אנחנו מגיבים באופן מיידי. העצה הטובה ביותר זה לעולם לא להגיב באופן מיידי. יש מושג שנקרא בחז"ל, עידנא דריתחא. הרגע של הזעם, אז זה מאוד מסוכן. אני אומר לבן אדם, תמתין, תחכה. שאלו את אחד בגדולי ישראל, תגיד לי, שהילדים שלך עושים מעשים לא טובים, אתה רוצה להעניש אותם, אתה מעניש אותם? הוא אומר, כן. אבל דבר אחד, קניתי חליפה מיוחדת כדי להעניש את הילדים שלי. זה נמצא בארון. ובלי שאני לובש את החליפה, אני עוד לא מעניש אותם. אז אם הילד ירגיז אותי, אני צריך לרוץ לארון לבוש את החליפה. ומה שמעניין, שעד שאני לובש את החליפה, פתאום מתברר לי שיש עוד אלטרנטיבות להביע את הכעס שלי על הילדים מבלי להתפרץ עליהם. את הכאב שלי יותר נכון, מבלי להתפרץ עליהם. והעצה הזאת היא עצה נפלאה. אומרים לבן אדם, אתה רוצה להגיב? חכה עם זה לילה. אתה לא יודע כמה זה יהיה טוב. אחרי שתחכה עם זה לילה, אתה תקבל מימד אחר. אתה תירגע, אתה תוכל לשקול את הדברים. אתה תוכל לחשוב האם זה הדברים יועילו או שהם לא יועילו. אל תגיב באופן מיידי. אני זוכר שאימא שלי שתהיה בריאה. הייתה מגיעה הביתה, היינו מתנהגים לא יפה. מרוב הפעמים זה היה בגללי. אז כשהגיעה הביתה, היא רואה את הדברים האלה אחת. הדבר הכי יפה שהיה לה, שתהיה בריאה, זה הדבר הזה שהיא לא הייתה מגיבה בכלל. הייתה מסתכלת והולכת הבית, שקט. שקט מתוח, כמו שאומרים. אני פחדתי. קודם כל, מיד סידרנו את הדברים. ואז ניגשתי לאמא, אמא, מה את מתכננת לנו? רציתי לדעת. אמא, אתה לא מתכננת כלום. אבל השקט הזה כל כך כאב לי, שבו לבד הבנתי שטעיתי. אבל אם אני אומר דבר אחד,
הרבה פעמים לעתים בן אדם שעומד מולנו הוא עצבני. אם אנחנו נשתוק ונחכה, כתוב אין מרצים אדם בשעת כעסו. נחכה עם זה, אנחנו נראה שהרבה מאוד דברים ישתפרו. בסופו של דבר הוא יתרגס. הוא יצטער. הוא יתנצל. ואנחנו נוכל למנוע את זה. לכן אומרים לבן אדם, עצה טובה, אל תגיד באופן מיידי. עוד נקודה. זו נקודה החשובה ביותר שאותה אני רוצה להדגיש. כעס זה מבחן עבור האדם. צריך לדעת דבר אחד. הקדוש ברוך הוא לא מביא לנו ניסיונות יותר מהכוח שלנו להתקבל. וכעס זה בא לבדוק האם אני בונה את עצמי או שאני מתפרץ. אם אני אבוא לבן אדם ויגיד לו דבר אחד, תגיד לי דבר. תקשיב טוב, אבל עד הסוף. אם אני, אתה חסר לך כסף, אני נותן לך 3,000 דולר. בתנאי שכל השבוע לא תכעס. הוא יעמוד בזה או לא יעמוד בזה? יעמוד בזה. גם אם שלחתי לו את המעצבנים הכי גדולים שיש. אם הוא צריך את הכסף, אז הוא יעמוד בזה. מה זה אומר? שאם אנחנו יודעים שאנחנו עומדים במבחן, אנחנו יודעים שרואים אותנו, אנחנו יודעים שאנחנו נפסיד מזה, אנחנו לא נעשה את זה. כי אחד הדברים המדהימים זה את סוגי ההתנהגות שלנו בבית או בחוץ. אמא נמצאת בסופר, והילד שלה מרגיז אותה. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. בא לה להתרגז על הילד, אבל כולם מסתכלים. מה היא אומרת לילד? חכה נגיע הביתה. פעם שמעתי אישה שאומרת את זה, אמרתי לה, למה את מעמידה אותנו במתח? בוא תספרי לי מה את רוצה לעשות לו. אז היא ככה הרגישה איזה אי נימות. אבל מה הדבר הכי מדהים? מה פירוש חכה נגיע הביתה? אתם יודעים מה זה חכה נגיע הביתה? בוא תקשיב, מותק לשלי. אתה רואה את אמא עכשיו? אמא זה לא אמא, זה שחקנית. כי כולם מסתכלים עליה, ועכשיו זה לא נעים. אבל חכה נגיע הביתה. כשנגיע הביתה, אתה תראה בדיוק מזה אמא שלך, אתה תראה. אז אתה תראה בדיוק, כי זאת אי באמת. זאת אומרת שאנחנו יכולים לשלוט שאנחנו רוצים. אלא מה? בשביל אי נעימות, אנחנו מונים להתפרץ. מה עם הנפש של הילד? אתם יודעים כמה ילדים הפכו למגמגמים, לכישלונות, לילדים מופנמים, לילדים שהגיעו להרטבות, לכל מיני בעיות בעקבות התפרצות של ההורים על הילדים. חינוך וכעס לא הולך ביחד. את רוצה לחנך או את רוצה להתפרץ? אתה רוצה לחנך או להתפרץ? ככה לא מחנכים. ילד שצועקים עליו ומתפרצים עליו, הילד מאבד את הביטחון העצמי שלו. הילד רואה את הדבר הזה, הוא מאבד את כל הכוח שלו בכלל להתמודד עם זה. ואין לו בכלל אפשרות להתמודד עם כזה דבר. כשאנחנו נרגעים, אנחנו נוכל לשקול את הדיבורים שלנו. נוכל להעביר את הילד בצורה, מותר להראות פנים כועסות, אבל לא בפנים. מה ההבדל בין כעס הפנים לכעס פנימי? כשאדם כועס בפנים, ולא לא בתוכו, הוא מוכן לשמוע גם את ההסבר של הילד למה הוא עשה, את מה שהוא עשה. אבל כשבן אדם כועס, הוא אומר, לא רוצה לשמוע לך הסברים בכלל. אתה לא בסדר, אתה ילד רעת כזה. ואז הילד אומר, הוא מקבל צעקות, הוא מרגיש שנעשה לו עוול. לא שמעו אותו בכלל. והדבר הזה הורס. ולכן אומרים לבן אדם דבר אחד. אם נבין שאנחנו בחיים במבחן הכעס, וכשאדם יודע את זה, שהחיים עצמם זה בית ספר שאתה יכול ללמוד, איך להתגבר, איך להתמודד. תדע לך דבר אחד, שכל פעם שהצלחת להתגבר אפילו חצי שעה ולהתפרץ, אתה כבר נכנסת לעולם הזה של עבודה ושל שליטה וכעסים. כי ככל שנבין את העומק הזה יותר, ובואו נבין על מה מדובר, אני רוצה להסביר את ההגדרה של זה. כשבן אדם פוגע בי, בוא ניקח דוגמה. דוגמה מתוך עולם, דווקא העולם עצמו. אני פעם הלכתי ברחוב, וחטפתי פעם מכה בצוואר, שהראש שלי כמעט נפל. אני מסתובב לראות מי עשה לי את זה. אני רואה שם עיוור שהולך עם מקל, הוא הכניס לי מכה כזאת בצוואר, וסוף המקל שלו זה מאוד דק, זה מאוד לא נעים שזה נפגש עם הצוואר, ועדיין לא במהירות. אני רוצה לצעוק עליו, למה אני לא צועק עליו? כי זה הוא בכלל לא מתכוון, נכון? מה קורה שאני הולך ברחוב, ואיזה בן אדם מוציא לי לשון, או מעליב אותי ומקלל אותי? אני רוצה להחזיר לו בחזרה, ואני רואה שיש לו בגד שכתוב כאן, אברבנל, גאה, יש כאן דיסקית, המוצא הישר נא להחזיר אותי בחזרה למקום ששם הייתי עד עכשיו, ואת חולים אברבנל עם מספר זהות. אם אני צועק עליו בחזרה, מי המסכן פה? אני. כי אתה מבין שהוא, זה אומרים חזל, הכל לפי המבייש והמתבייש. זה בעיה שלו, זה לא בעיה שלך בכלל. אם אתה נעלב מזה, אתה המסכן. במחילה מכבודכם. אדם הולך ברחוב, ואיזה יונה שולחת לו דרישת שלום מעמוד חשמל על המצח שלו. בדיוק אחרי מקלחת. אם הוא מקלל את היונה, מי המסכן פה? היונה הוא? הוא המסכן. כי אומרים לבן אדם, תבין דבר אחד, אם אדם עושה טעות, אם אדם מתנהג בצורה כזאת, זה בעיה שלו, זה לא בעיה שלך. אם הוא מקלל, הוא מסכן. יש פה נקודה אחת. כשאני מבין
שאם האדם מתנהג לא יפה, במקום לכעוס עליו, אני מרחם עליו, רחמנות עליו. אם הוא שקרן, הוא הרבה יותר מסכן ממני. הוא המסכן הגדול. הוא אדם שמשקר, הוא אדם שנבל את הפה שלו, הוא אדם שמעליב, אז הוא סובל מזה הרבה יותר ממני. הוא מסכן, אני לא מפרגן לו שאני פגע ממנו בכלל. אני מרחם עליו, מתפלל עליו. אני הופך כעס לרחמים. אתם יודעים איזה עצה מופלאה הזאת? שבו אני אומר דבר אחד, אני פשוט מרחם עליו. מריבה נוצרת בין שניים. אם אני פסיבי, אז אין מלחמה. אני יכול לעקוף מישהו בכביש. נגיד, לא בדרך ארץ. הוא פותח את החלון ומתרגז ומזכיר לי את ייחוס אבותיי עד האדם הראשון. אני מבין שהשבוע הוא ביקר בגן חיות. בסדר. ואני שומע את הדברים, במקום להחזיר לו בחזרה, אני פותח את החלון. או לא, סליחה, מכילה, טעיתי. שיהיה לך יום טוב, שיהיה לך יום מצלח, שתצליח בכל מה שאתה עושה. הרמזור מתחלף לירוק, אני נוסע, והוא תקוע שם. למה? הוא פתח את הסוס שלו, והיה בטוח שגם אני אצל הזוגיה. פתאום הוא מקבל רוכב במקום סוס. אני מגלה, אני לא אתפרץ כמוך. אתה כועס, אתה מתרגל, זה בעיה שלך, זה לא בעיה שלי. אני אומר לעצמי, אני לא יהיה גרר למה שאתה נגרר. אני אומר לעצמי, אני יודע דבר אחד, תדבר מה שאתה רוצה, זה לא אכפת לי. זה בעיה שלך, זה לא בעיה שלי. לאט לאט אני בונה לעצמי אור של פיל. זה דבר נפלא, שבן אדם הופך כעס לרחמים. במקום לכעוס עליו, תרחם עליו. נכון, שזה קשה להגיד שזה מדובר בבן הזוג, או בילד שלך, או בהורים שלך, או באחותך. אבל תזכור דבר אחד, שהדבר הזה זה דבר שיועיל לך. פשוט, בסופו של דבר, אתה תרוויח מזה. אל תעשה עניין מאנשים. אומרים, אז דיברו, אז אמרו, אז מה קרה? תזכור דבר אחד, שבסופו של דבר, זה בעיה שלו ולא בעיה שלך. ועוד דבר אנחנו צריכים לזכור. לא מוטל עלינו לתקן אנשים. אנחנו, לא, אלוקים לא נתן לנו תפקיד לשפר את האנשים. אנחנו צריכים לשפר את עצמנו. אם הוא, זה בעיה, בעיה שלו, הוא סובל מזה. אם הוא לא מבין את מה שהוא עשה, בסדר. נמשיך עם הלאה. אנחנו צריכים לדעת שהדבר הזה יכול לעזור לנו בהרבה מאוד המקרים. פגעו בי, הוא התכוון לפגוע בי. אני לא מפרגן לו שאני אחזיר לו בחזרה. אני מרחם עליו. אני אומר לו שייך על הבריאות. תאמין לי, אתה בן אדם טוב, תראו איך שהוא יתבייש. אם רעב שונחה, אכילהו לחם. תן לו מחמאות. תן לו דיבורים טובים, אתם תראו שלאט לאט הוא מתבייש. הוא מרגיש, כי מריבה תמיד נחמדה כשיש בין שניים. עוד נקודה. מוריי ורבותיי, והנקודה שאנחנו צריכים לזכור מאוד. ההפך ממידת הכעס. ההפך ממידת הכעס, אתם יודעים מה ההפך ממידת הכעס? מידת הסבלנות. אומר הרמב"ן באיגרת לבן שלו, שכל אחד חייב לקרוא את זה כל יום. שמע בני מוסר אביך, ואל תיטוש תורת אמך. תשתדל לדבר. כל דבריך בנחת, לכל אדם, ובכל עת, ובזה תנצל מן הכעס, שהיא מידה רעה להכתיב בני אדם. מה כתוב כאן? דברי חכמים בנחת נשמעים. אדם שמתרגל לדבר בנחת, קשה לו לכעוס. כי לכעוס צריכים דציבלים, צריך עוצמה. אבל אדם שמדבר בנחת, קשה לכעוס, תגיד, אתה מרגיז אותי, זה קשה מאוד. וכשאנחנו נבין דבר אחד, להשתדל לדבר בנחת לכל אדם, גם המעצבן ביותר שיש, ובכל עת, גם בזמנים הלחוצים ביותר שיש. ובזה תנצל מן הכעס. שימו לב, מה זה סבלנות? בואו נבין את המושג העמוק הזה שנקרא סבלנות. סבלנות, המילה סבלנות, זה, נפרק את זה לשניים. סבל פלוס משמעות, זה סבלנות. סבל בלי משמעות שווה דיכאון. סבל עם משמעות שווה אתגר. אדם צריך לדעת קודם כל, שבכך שהוא מתגבר על הכעס, הוא מקבל שכר רוחני עצום, גם בעולם הבא וגם בעולם הזה. בעולם הזה, הוא בסופו של דבר עושה תהליך פנימי, שלאט לאט הוא יימנע מכעסים עתידיים. כי ככל שאני עושה פיזיותרפיה, לכוחות האיפוק שבתוכי, יום אחד אני אראה איך שזה כבר נהיה חלק מהחיים שלי. ונבין את העומק של זה. מה זה נקרא סבל פלוס משמעות? סיפרתי את זה פעם בהרצאה פה. יש מקצוע שנקרא סבל. למה סבל זאת להיות סבל? כי הוא סוחב דברים, אבל לא שלו. אחד הדברים המדהימים, ראיתי פעם, אתם מכירים את החבר'ה של ברינקס, הם מגיעים לבנק. זה קצת מפחיד לראות אותם. אז פעם אחת אני ראיתי, יורד בחור עם סק של 10 שקלים. סק כזה גדול. לוקח את הסק. הוא לוקח עוד אחד. הוא אומר, תיקח את זה אתה. הוא אומר, קח עוד אחד. אמרתי, מילה אחת, הוא אומר, תביא לי עוד שניים. מה? הוא אומר, זה שלך, קח, נברח עם זה. הוא אומר, תביא עוד אחד. למה? אם זה שלי, אז
זה הכל נראה אחרת לגמרי. יש כזה שיר שהתחבר באמריקה, שרואים שמה ילד שסוחב ילד אחד קטן על הגב שלו. אומרים לו, זה לא קשה? הוא אומר, זה לא קשה, זה אחי. אם זה אחי, זה לא קשה. אם נבין דבר אחד, סבל הוא סובל. אבל אני זוכר שגרתי פעם באשקלון, וראיתי סבל שמכניס פסנתר כנף, מנסה להכניס את זה למעלית, ולא מצליח. כי זה פסנתר כנף לבן. כל חריץ קטן, רואים את זה. הוא מסתכל בניין של 9 קומות. הוא ועוד סבל אחד מנסים להרים את זה, מסתכלים על המדרגות, מסתכלים על הפסנתר, מסתכלים. הלאה, אודרוב, לוקחים את זה, מתחילים לסחוב את זה, אני רואה אותם גונחים וגונחים, תיזהר פה, נזהר שם. רבע שעה לך להם לענות את זה עד למעלה. כשהם ירדו למטה, הם היו נראים משהו ככה, זה לא ברור, הם נראים משושים, היו נראים. אני פוגש את הסבל הזה, אמרו לו, תשמע אחי, אני מאחל לך שיותר לא יהיו לך כאלה אתגרים. הוא מולך אתה מדבר שכל הם יהיו לכאלה דברים. אמרתי, אבל תראה איך שאתה נראה. הוא אומר לי, יא חביבי, יש לזה מחיר, מה אתה חושב? הוא אומר לי, ברגע שהפסנתר לא נכנס למעלית, התקשרתי אליו, אמרתי לו, זה לא נכנס למעלית, זה מחיר אחר. אמרתי לו, עכשיו אני אספר לך מדרגות, כל מדרגה זה שקל. הוא אומר לי, אתה מבין? הוא אומר לי, כל מדרגה זה שקל. הוא אומר לי, חבל שרק 200 מדרגות, רציתי 300. הוא אומר לי, זה עולה עוד 100 שקל, מה אתה חושב? לסבל יש משמעות. אם נבין את הנקודה הזאת, זה אותה נקודה בדיוק בתוך המושג שאנחנו צריכים להבין בעולם של בן אדם לחברו ובן אדם למקום. אדם צריך לזכור שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, זה בסופו של דבר לטובתנו. ואם נבין שנראה את ההשגחה ואדם רואה את ההנהגה האלוקית, גם דברים קשים שנעשים זה עבורנו. ואדם יודע דבר אחד, שהסבלנות תשתלם, אתה תרוויח מזה. אין מי שירוויח יותר ממך, זה קודם כל אתה. כי האדם שלאט לאט מתרגל, לא לכעוס, אנחנו צריכים להבין דבר אחד. זה כמו כל תכונה שלילית. ניקח למשל דוגמה, אדם שהיה מדבר לשון הרע, חופשי חופשי. יום אחד יכול להיזהר. הוא קיבל על עצמו שעה ביום לא לדבר לשון הרע. בסדר. מהשעה נהיה שעתיים, 3 שעות. יום שלם, שבוע שלם, חודש. מה קורה אחרי חצי שנה? כשהוא שומע לשון הרע, מה קורה לו? תחושה של גועל נפש. איכס. איך אפשר לדבר לשון הרע? מה קרה? מרוב שהוא עשה תרגיל של פיזיותרפיה, פעם הייתי בבית חולים, ראיתי שם איזה אחת, מה זה רולה? לא הבנתי מה זה. השריר שלו זה כמעט כמו היקף של הבטן שלי. מכל כיוון, לא ידעתי איך עושים כזה דבר. אמרתי לו, תגיד לי, מה זה? מאיפה? נולדת עם זה ככה. אז הוא אומר לי, זה אימונים. אמרתי לי, מה פרוש? אבל תראה, אין לי פה כלום. אמר לי, תתחיל לעשות. עשיתי, אמרתי, לא קרה כלום. אמר לי, שתבין, תעשה 10,000 פעם. אמרתי לו, אז מה יקרה? אמר לי, אחר כך תבדוק, תראה, זה מתחיל להתקשות. אמר לי, אז הבנתי דבר אחד. אם עשיתי 10,000 פעמים, הפעם הראשונה והשנייה עשתה משהו, כן או לא? כן, היא עשתה, רק עוד לא רואים את זה. ו10,000 רואים את זה. זאת אומרת שאני מתחיל לעבוד על הכעס, בהתחלה עוד לא רואים את זה. אבל אני מתחיל. התחלה. אם אני רוצה ללכת ברגל מפה עד אלת, סטייל ויקי כנפו, מפה עד אלת, מתי אני אגיע? אני אגיע אולי בעוד חודש. אבל כשאני אגיע, אני אזכור שפסעתי פה. בו התחלתי לפסוע. זה הפסיעה הראשונה. אני אגיע רחוק, אבל אם אני אפסע את הפסיעה הראשונה. לעבוד על מידת הכעס, אני רוצה לומר לכם, לעבודה קשה. אחת מהעבודות הכי קשות שיש. זה יותר קשה אפילו מלחיות עם החמות בבית. זו עבודה לא פשוטה בכלל. אנחנו צריכים לזכור דבר אחד. שהעבודה הזאת זה פיזיותרפיה. אני מתחיל ואומרים חזל, שימו לב. אני רוצה לכעוס, אני אומר, אני לא אכעס, אני לא אכעס, בסוף כעסתי. עצם זה שאמרתי לעצמי, אני לא אכעס, אני לא אכעס, זה כבר משהו. אל תזלזלי בזה. אל תזלזלי אפילו בזה שרצית לו לכעוס, זה גם משהו. כבר את במשפחה הזאת. זה תהליך ארוך. אם ניקח את זה כאתגר, יבוא יום, יכול להיות 2 שנים, יכול להיות 3 שנים, יכול להיות 4 שנים, שביום הזה פתאום נגיע למצב אידיאלי, שאנחנו רואים תופעות. לא מזיז לנו. אנשים מדברים איתנו מילים חריפות ביותר שיש. אמרת? הבריאות, בנחת. שתצליח בכל דרכך. וזה יהיה טבעי. למה? כי עשינו תרגולים. תרגולים כל הזמן. עוד תרגולים ועוד תרגולים. בסופו של דבר, אלינו חיים יותר טובים. חיים יותר נעימים. אנחנו נראה שלנו יותר כיף. התורה אומרת לנו דבר אחד, לעזור לנו כאן בעולם הזה. מעבר בעולם הבא. הרי כאן בעולם הזה. מידת הסבלנות. וזה אנחנו צריכים לזכור. מוריי ורבותיי, העולם זה לא תוכנית כבקשתך. העולם זה עולם של עשייה. עולם של עבודה. עולם של התמודדות. האדם ש-50 שנה כעס, יום אחד רוצה להפסיק לחוס. מה הוא עשה? שכר חדר במנזר השתקנים. הגיע לשם, הכניס לעצמו מזון ל-30 שנה. אכל קישואים וקולרה, ואני לא יודע מה, ישב שם כל הזמן. 30 שנה לא כעס. אחרי 30 שנה הוא מת על מזבח הקישואים. הוא בא לעולם העליון עם חזה נפוח, ריבונו של עולם. משה כעס 50 שנה, 30 שנה כבר לא כועס.
אומר לו, אלוקים, חמוד עלי שלי, אתה נשארת אותו כעסה? זה לא חוכמה לברוח, תתמודד. תגור בבניין אחד עם שכנים. תהיה בעבודה עם אנשים. תהיה במוקדי החיכוך. שם אני אראה אותך. ביום שישי בערב שבת, שהפלטה מקצרת, משחת נעליים מתפוצצת, והסיר גולש, וזה עולה למעלה, זה יורד למטה, הכל מלחמת עולם יש לנו בבית שם. לא יודעים מי נגד מי ומי בעד מי. שם אני אראה אותך. תלמד מקודם מראש להוציא את מוקדי החיכוך. אם תצליח למנוע את זה, אז אתה תראה את הדבר הזה יחד. תתמודד בחיים. תתמודד. זה בדיוק העולם. כל היהדות זה מילה של התמודדות. אין שום דבר אחר. אם נבין את הנקודה הזאת, אנחנו נבין את סוד החיים. מידת הכעס זה האתגר לבנות בן אדם. אתה בונה את האדם שבתוכך. או שאתה משחית אותה, או שאתה בונה אותה. כל ניסיון, כל התמודדות, כל מקרה, אני יכול לבנות אישיות, ואני יכול להרוס אישיות. אנחנו צריכים לזכור שכל פעם שאנחנו רואים איזשהו מקרה של כעס, להפעיל את הדמיון, להיזכר מה קרה בפעם הקודמת. כמה הצטערנו על זה שכעסנו. להפעיל דמיון מודרך. להגיד לעצמנו, תעצור רגע, תזכור, זה כדאי לך. אל תגיב מיידית. אתה בסופו של דבר תרוויח לזה. זה הנקודה שאנחנו צריכים לזכור. שמע בני מוסר אביך ואל תיטוש תורת אמך. זה הנקודה של התורה, נקודות הרגישות. האדם שבך ניכר בכיסו. האדם שבך ניכר בכעסו. האדם שבך ניכר בכוסו. כי רק שם נמדד אדם. אין מקום אחר. אין מקום אחר. רק שם. מוריי ורבותיי, אם נבין את הדברים האלה אחד, אם לא נלמד ספרי מוסר, אם לא נתחבר לתוך עולמה של היהדות, זה מאוד קשה. כי צריך אתגר, צריך סיפוקים רוחניים. אני אומר לכם, הבא להתאר, אומרים חז"ל, מסיים בידו. מי שרוצה להתגבר, יפעל לריבונו של עולם, תעזור לי שלא תעלה מידת הכעס. צריך לזכור, מוריי ורבותיי, שמי שרוצה לעבוד על מידת הכעס, שלא יצפה שהעולם ישתנה ברגע אחד. כבר שתצאו מפה, יכול להיות שיחסמו אתכם בחניה כבר. לא קרה שום דבר. שתדעו, זה לא שהעולם ישתנה, העולם יישאר אותו עולם. אומרים לבן אדם דבר אחד, תתחיל לצעוד, תלמד. ותראה לאט לאט איך אתה מתגבר מצד אחרי צד אחרי צד, אתה תגיע בסופו של דבר למידת הסבלנות בצורה מושלמת, כמו הלל הזקן. הלל הזקן זה דוגמה שחז"ל דורשים מאיתנו, שכמה שניסו להרגיז אותו, את אותו סיפור שכולם מכירים, מכירים את הסיפור עם הלל הזקן, נכון? טוב, נחזור על זה. כולם יגידו, אנחנו זוכרים, בסדר. ישבו שני משועממים ביום שישי, לא יכנס לכל הסיפור הזה, הם אמרו, מי יצליח להרגיז את הלל? הוא אדם כזה סבלן, בוא ננסה להרגיז אותו. הם חיפשו את הרגע הכי מעצבן, עם השאלות הכי מעצבנות, זה מתכון לעצבים. ראו שהוא נכנס להתקלח, בערב שבת, לכבוד שבת, עמדו מהצד, עמד אותו אדם מהצד, צעק ברחוב, מי כאן הלל? מי כאן הלל? ככה מדברים להלל, מנהיג של עם ישראל? הלל לא צריך להתייחס אליו. הלל אמר, כנראה מחפשים אותי. יוצא, מסתפג, רץ, ואז זה לא היה כמו מקלחת, אתה פותח, חם, קר, מזיז מהצד. אז היה גיגיות, מי יודע כמה זמן עבד את מילת הגיגית. הוא נכנס קצת להתקלח, מסתפק, אומר שלום, כן, אני הלל. אומר, שאלה יש לי לשאול. ערב שבת, דחוף לעכשיו שאלות. כן, תשאל בני שאל. רציתי לשאול, למה בני מדינה מסוימת אינם צרות? דחוף לו, שעה לפני שבת. אומר לו, שאלה גדולה שאלת בני. נותן לו הסבר פילוסופי מרתק ומדהים, תשמע למה זה. תודה רבה לך. הלל נכנס בחזרה להתרחץ. מי כאן הלל? מי כאן הלל? הלל לא אומר, או, תמנותניק הזה? תסתפק. כן, אני הלל. שאלה יש לי לשאול. כן, לא חשבתי שאתה מביא לי דגים בשבת, והוא לא אמר את זה. כן, שאל בני שאל. רציתי לשאול, למה בני מדינה מסוימת רגליהם רחבות? דחוף לפני שבת. שאלה גדולה שאלת בני. עונה לו תשובה ושוב נכנס. ככה הוא משגע עוד 4 פעמים. והוא לא מצליח. בסופו של דבר הוא רואה שהלל לא כועס. ואז הוא מנסה את הנקודה האחרונה. הוא אומר לו, תגיד לי, אתה הלל מנהיג של עם ישראל? הוא אומר, כך אומרים. הוא אומר, אני מאחל לעם ישראל שלא ירבו כמותך בישראל. הוא אומר, למה אתה ככה אומר? הוא אומר, כי בגללך הפסדתי 400 זוז בהתערבות. אז הוא אמר לו, הלל, תפסיד עוד 400 זוז ועוד 400 זוז, ולא תכניס את הלל, הלל לא כועס. וחז"ל דורשים איתנו להגיע לכזו דרגה, שלא נכנס בכלל, אבל זה לא היום ולא מחר. מי שעובד על זה, מי שיודע לעבוד על המידות, בסופו של דבר, הדברים בסופו של דבר מהירים לו, ואז הוא רואה את האור המיוחד הזה של עמידת הסבלנות, של עמידה של השליטה בכעסים, והוא רואה איך היהדות נתנה לו את הכלים הנכונים, טוב לו גם בעולם הזה וגם בעולם הבא.